מחר כאמור ערב ל"ג בעומר, אנחנו כאן בערוץ 20 במשדר מיוחד בשידור חי מהר מירון, החל מהשעה 9 בערב עם בועז גולן וגולן אזולאי, שנמצא איתנו עכשיו, שלום לך. בועז גולן אזולאי, מה נשמע? יפה, בסדר, בוא ספר לנו ולצופים מה מצפה להם כאן מחר על המסך. רבי שמעון בר יוחאי, ל"ג בעומר, מה צריך לספר לעם ישראל? האירוע הכי גדול שיש, 500-600 אלף איש הולכים להגיע להר, לבקר את קברו של רבי שמעון בר יוחאי, להתפלל, לרצות לבקש על עצמם, על עם ישראל. איפה יש עוד אירוע כזה שבו 500 אלף איש מתכנסים ביחד ומתפללים? זה הפסטיבל היהודי, אולי הפסטיבל בכלל הכי גדול בעולם. אין ספק, אתה יודע, בתור מי שגדל בצפת וכל שנה התרגש מחדש מהחגיגות בהר, אני מניח שגם אתה מתרגש מהאירוע הזה. בטח, קודם כל לשדר מהר לערוץ 20 זה זכות גדולה, ואני מתרגש כי אני גם מאוד מחובר לרבי שמעון בר יוחאי. יש לי סיפור אישי של זמן מאוד קשה שהיה לי, וראוי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, ככה אומרים, כדאי לסמוך עליו בשעת הדחק, ובאמת בזמן הזה, אני אספר את זה אולי מחר בתוכנית, בתוכנית הזאת שאנחנו נשדר מההר, ואנחנו נראיין אנשים, ויהיו גם אומנים באולפן, ויהיה שמח ומרגש, ויהיה אש עם כל ילדי ישראל שמדליקים מדורות. אנחנו גם נדליק את המדורה בערוץ 20, מדורת השבט של רבי שמעון בר יוחאי. אמן. גולן אזולאי, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה מחר כאן בחגיגות הגדולות, שידור ישיר בערוץ 20. נתראות מחר. כאמור, מחר החל מ-9 ועד לפנות בוקר אנחנו נהיה כאן בשידור ישיר של הילולת ל"ג בעומר מהר מירון, במקביל כאן באולפן ערוץ 20, חגיגת ל"ג בעומר עם אבי קקון ושורה ארוכה של זמרים, בהם יואב יצחק, חיים משה, ליאור אלמליח ומאור אדרי, ואתם כולכם מוזמנים.